12 שנה אני מתאמן לבד. אבל היום אני הולך לשנות את זה ולשלוח הודעה ל-100 מפורסמים ולראות אם אחד מהם ירצה לבוא להתאמן איתי. טוב, טל מוסרי, סיכוי של 1 ל-100 מפתחות בקיר המזלות, נעשה אימון ביחד. מה אתה אומר? שיש טוס, קיר המזלות, יפה, יפה, מצחיק, וואלה אחלה טל מוסרי, יכול להיות שהוא יענה לי. נועה קירל, האימונים שלי קצת חלשים לאחרונה. אני מרגיש כמו סוס מת, חושבת שתוכלי להפוך אותי ליוניקון, סימן שאלה. נייס. מי לא תענה בחיים. טוב, האמא והאמא של כולם, שחר חיון. טוב, בוא נראה. אני יודע שאיציק ראובן הזמין אותה לדייט. בוא נדבר משהו על הדייט של איציק ראובן, כי לדעתי היא גם ענתה לו. עזבי אותך דייט עם איציק ראובן, 3 נקודות. נראה לי שיותר קל יהיה לעשות אימון ביחד ב-5 בבוקר. אי אפשר לשלוח לו עוד הודעות. אי אפשר, 6 גם זורים. אי אפשר לשלוח עוד הודעות. איזה בסה. טוב, בסדר. עומר אדם, וואו, הגוט שלי, הגוט. אני מאוהב בך. כמובן מתייג אותו כל הזמן. בוא נחשוב על שירים שלו, שירים שלו. אני מתלבט אם תרצה להתאמן איתי צמוד צמוד. אולי תבוא, אולי תבוא סיבוב, לא? אולי תבוא סיבוב, בדוק יהיה פיצוץ, יפה. בא לי עוד שיר שלו, לא יודע, אני ואתה בקומה 58, תביא את כל החברות שלך. גל גדות, 108 מיליון עוקבים. ברו, לא תענה לי בחיים, אבל בוא נרד עליה. וונדר הוא וומן, זה אחלה סרט, אבל חסר לי קצת מסת שריר. חושבת שנוכל להתאמן ביחד, להתאמן together. היא חצי כזה, חצי מדברת אנגלית כל היום, לא יודע אם היא זוכרת בכלל איך לקרוא עברית. אוקיי חברים, טל מוסרי, טל מוסרי, סין לפני 6 דקות הוא ראה את זה. סיכוי של 1 ל-100 מפתחות בקיר המזלות שנעשה אימון ביחד, מה אתה אומר? סיכוי נמוך, אה? טל מוסרי, קמון, ראיתי אותך פעם, עשינו סרטון הטיקי טיקי ביחד. אוקיי, סטטיק. אייל גולן, עדי מלבלוי, שחר חסון, מרגי המהמם, ביבי נתניהו, עדן פינס, שי חי, אוקיי, שי חי פעם שיתף איזשהו פוסט שעליתי עליו, לא פוסט, איזשהו סרטון מצחיק שעליתי עליו, בוא נעני ושי חי חברים טובים, בוא נעשה לו, אמנם דן 300 בקראטה, אבל מה עם 300 קילו דדליפט? רוצה נעשה אימון ביחד? בגלל שיש מצב שיכול להיות שהוא יענה, אז אני צריך להיות נחמד. רוצה נעשה אימון ביחד? אימוג'י שמח. אוקיי, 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 אוקיי. טל מוסרי, לקח לו 7 דקות לענות לי, אבל הוא עשה את זה בסוף. אמונה לא פחות חשובה ממזל בקיר הגורלות. תודה על ההצעה, כרגע לא אצליח להתפנות. אין בעיה, תודה על המענה, לב וכזה. הכי סחי שיכלתי לעשות, הכי סחי. אוקיי, אנחנו נלך קצת על מפורסמים מחול, והמפורסם הכי מדהים בעולם שקשור גם לכושר, זה סיבאם, זה האבא של כולנו, קריס במסטד. Hey, you skinny bitch, down for a workout. ואני מתחייב לכם פה בסרטון הזה, שאם אחד מהאנשים האלה שגרים בחול עונה לי ואומר לי, בוא לאימוניטי, אני טס ישירות אליו. לאן שהוא יגיד? ג'סי ג'יימס ווסט, אחד היוטיוברים שאני הכי אוהב בעולם הכושר. טוב, הוא יבין אותי, אז I have great thumbnail for this video. הוא יבין. Let's hit a workout together. בריין שור. היי, שור. I'm שור. We are both bald. Down for a workout. הוא אומר לי כן, אני מת באימון איתו, אני מת. הוא ישמיד אותי. ולדיסלאבה, Israel is under attack. כנראה שהסרטון הזה יעלה, אנחנו עדיין נהיה under attack. I wonder if I can hit a workout with a bomb like you. יענו, אנחנו כבר רגילים לבומבים, אז למה לא? אוקיי, אני משאיר את רף דיזל, כמו שכולכם מכירים את רף דיזל, לסוף, כי כרגע הוא המאמן שלי. הוא באמת המאמן שלי ויש לי גם את הוואטסאפ שלו. אני משאיר אותו לסוף, אני אשלח לו הודעה בסוף בצורה מאוד נחמדה, כאילו אני באמת מתאמן שלו ואני רוצה להתאמן איתו, ואני אשאל אותו, האם אני יכול להתאמן איתך ביחד בצורה מאוד נחמדה, ולאן שהוא יגיד לי לטוס, אני אטוס כנראה, כי אני ממש רוצה לראות אותו, ראיתי אותו כבר פעם, עשינו שיעור פאוזינג ביחד. אני אשכרה משלם לו $250 בחודש, אז למה שהוא לא רוצה לעשות איתי אימון? אני משלם לו את כל כספי. שי חי, המלך הזה, ענה לי, אין, הוא כזה גבר. אני אגיד לך את האמת, אני משתעמם רצח במכון כושר, זה ממלא אותי בזעם אחר כך לשבוע, לא רוצה להתעסק עם זה. אני צריך לפרוק
אנרגיה לתת מכות. את זה אני לא רוצה לעשות נגדך. אני קצת מפחד לקבל ממך מכות, לא שקר. אבל אם ממש בא לך, אני אשמח. שייך הולך לתת לי מכות? זה אחלה טאמבנל. איזה גבר הוא. טוב, ממשיכים את הרשימה פה בחדר כושר, שזה בעצם הבית השני שלי, ואני יכול לעשות פה מה שאני רוצה. אני יושב פה בקבלה כמו מלך, ונמשיך לשלוח לכולם הודעות. אין שמה. אני בא לשבת לידך. תחלי, תחלי. טוב, תקשיב, אני שולח ל-100 מפורסמים הודעה שאחד מהם חייב לבוא להתאמן פה. דודו פרוק, איפה הוא? פעם פה קליטה, אתה לא נורמלי. מה זה? זהו? מה זה העמוד המוזר הזה? אם אני אגלה לך מה יש לסטפן שם, אתה תבוא איתי לאימון. מי הבא, מי הבא, מי הבא? אהרון, יש לי משהו טוב, יש לי משהו טוב. מה נשמע ישראל? סימן שאלה. אתה בכל מקרה נראה כמו סופר סאייה. אז מה אכפת לך לבוא איתי לאימון? סימן שאלה. מקווה שהוא לא יעלב מהסופר סאייה, כי הגבות שלו. אייל שני, הלכנו פה על כל החבר'ה האלה. אייל שני. אייל טומטו הוא קורא לעצמו, אז אנחנו ניתן פה משהו עם פאנץ' של טומטו. היי אייל, אתה מאוד תאהב לעשות אימון רגליים איתי. אני נראה כמו עגבניה בסוף הסט. חבר'ה, רותם סלע, רותם סלע. אסי? אתה. יפה. מני ממטרה, חברים, אני חייב להגיד לו שהוא גיבור ישראל. היי מני, אתה גיבור ישראל. רוצה לעשות איתי אימון? אני רוצה לצאת רטוב. נעשה אימוג'י של ווטר, אולי הוא אוהב. טוב, ירדנו למטה לחדר כושר, עוד מעט לפני אימון, אנחנו עוד מעט נעשה אימון. איתמר בן גביר. היי איתמר, האם אתה רוצה לעשות איתי אימון ביחד? בעזרת השם נוכל לקבוע. אני אשמח להתאמן איתך בבוקר, כי אני יודע שאתה לא אוהב ערבים. זהו, בטוח יגיב לזה, זה ממש חזק. דה אורי גלר הוא קורא לעצמו. האורי גלר. אנחנו נשלח לו, היי אורי, אני יודע שאתה מומחה בלקופף כפיות. אני מומחה בלגרום לך ללכת עקום אחרי אימון רגליים. חיים אתגר, אוקיי, שלא יחשוב שאני מתחזה. היי חיים, דיברנו פעם, איזה קטע. אני רוצה מאוד לעשות איתך אימון, מבטיח לא לעשות לך חיים קלים, ואני לא מתחזה, חשוב לציין. I heard they checking for me, no one checking on me, so I had to go run up a check. I got the message, homie, ain't no flexing on me, my attorney gon' call and collect. Blessings on blessings for me, my success is only made. טוב חברים, הפתעה, הפתעה יפה מאוד. אייל שני הגיב לי, מצחיק. ואז נעלבתי וכתבתי לו, באמת שהייתי שמח שזה יקרה, אנחנו מצלמים סרטון ליוטיוב ולטיקטוק שלי, כי הוא אוהב טיקטוק, ואני בטוח שהצופים ממש יאהבו. הוא בינתיים לא ענה על זה. בוא נראה מאוד ענה. חיים אתגר, חברים, חיים אתגר ענה, איזה גבר הוא. תותח, יש לי מאמן. נראה לי ברו חשב שאני מנסה לעשות עליו קופה ולצרף אותו לצבא החלבונים למתאמנים שלי, אבל לא חיים אתגר, זה בסדר, אני לא גונב למאמן שלך אותך. כתבתי לו, הכוונה לאימון משותף לערוץ יוטיוב שלי, בטח המאמן שלך גאה בך. הייתי ממש חמוד עליו. ומי עוד ענה לנו? וואו, יש לי משהו בשרבול. גיליתי שאחת המפורסמות ששלחתי להם הודעה היא בקשר עם אחת הבנות פה מהחדר כושר שאני מכיר. אז היא אמרה לה לענות לי, ואנחנו עדיין מחכים להודעה ממנה. כנראה שזה יקרה ממש בקרוב. טוב, אז עברו יומיים, חברים, יומיים, ואף אחד לא מוכן לענות לי באינסטגרם. כמה ענו, כמה ראו, אורן להב, דרך אגב, גם ראה ולא ענה, ואני פחדתי שזה יקרה, אז שמרתי לעצמי את הקלף האחרון של מישהו שאני יודע שהוא יענה לי, ואני עכשיו הולך לשלוח להודעה בוואטסאפ, אוקיי? יש לנו פה את הבחור האחד והיחיד, רף דיזל, שהוא טופ 4 בדי בילדרים בעולם, וכמובן, הוא המאמן שלי, ואני משלם לו המון כסף פעם בחודש. חודש, כדי שהוא יאמן אותי, ויש לו אפליקציה שאני עובד איתה ואני יודע שהוא יענה לי כי יש לי אותו בוואטס. לכן אני אשלח לו את ההודעה הזאת ואני אגיד לו האם אנחנו יכולים להתאמן ביחד ואיפה הוא רוצה שאני אתאמן איתו ביחד. איפה שהוא אומר אני טס אליו ועושה איתו אימון, לא מעניין אותי. Hey coach, do you think there is a chance to do a workout together before my competition? כי אני מתכונן לתחרות והוא מכין אותי לתחרות, אז הוא יהיה לא ברור. Maybe a posing. יפה, שלחתי לו הודעה, הוא יענה לי עוד 5 ימים, תם לא, הוא לא עונה כזה מהר, אבל אני אמשיך לעדכן ואני די בטוח שהוא יסכים. חבר'ה, עבר שבוע, שבוע שלם עבר, ואף אחד לא עונה. שלחתי הודעות שוב לאנשים, ואף אחד לא עונה. אני חושב שאני אעשה את הדבר הזה שוב, עם יוטיוברים וטיקטוקרים, כי הם בטוח יענו לי, כי אני מכיר את כולם. ובינתיים, נסתפק ולהתאמן לבד. 60 cents for this stamp envelope, off a commissary.
50 cents for this pen, 70 cents for this paper. I hope bro do this favor and spot me later. Hit me with $1.80 to write my lady about my baby and ask for pictures. He almost two now.